גם תאגיד השידור באו לראיין אותנו חברים ואנחנו הולכים למתוח אותם. הם הגיעו! תתנהגו רגיל, אוקיי? גם תאגיד השידור! כאן, פה חברים, הם פה איתנו בווילה. הבאנו בעצם איזה 700-8200 בלוני מים שאותם אנחנו הולכים לנפח ולזרוק על הטרמפולינה. אולי נקפוץ איתם כמו שאמילי אמרה? רוצה לך להתקל בזה? סתם, זה מתיחה! חברים, מתחנו את תאגיד השידור כאן! אני שרק אליזו, בן 23 מגן יבנה, ולוגר, גר כרגע באשקלון עם הצוות שלי My Vibe. אבא שלי הוא פיליפיני ספרדי, ומצד שני אמא שלי תימניה, רוסיה. צוות מונה 5 דיירים, אני, סמולקין, אמילי, ליזה וקורין. אנחנו הולכים לעשות קעקועים על הגוף. היום אנחנו הולכים לתקשר עם חייזרים! כן! הווילה הראשונה פה בישראל שמאגדת בתוכה יוצרי תוכן, שיוצרים באמת תוכן על בסיס יומי. התחלתי עם הסרטונים, הם במהלך השירות שלי בצבא, שירתתי כמפקד בכפיר. בוא נגיד מצאתי דרך איך להעביר את השירות שלי ולהפוך אותו ליותר כיפי. אנחנו מוצאים ולוג בכל יום, משתדלים כל פעם שזה יהיה משהו אחר, משהו שונה, משהו שמאתגר אותנו, ולצלם את הכל ולא להשמיד דברים בעריכה, ולהוציא את הסריטה שלך החוצה על המסך. וזו תופעה כזאת שהלכה והתחזקה בשנה האחרונה. נראה בפייסבוק הרבה רושבים, הם לא עובדים, לא עובדים, מה הם עושים? גייסנו בדרכים שלנו את הסכום המדרשים לפרויקט הזה. זה שטאפים או כסף שצריך לגייס או כסף שצריך לשים בעצמנו, בשביל שנוכל להתעסק רק בזה ולייצר תוכן איכותי כל יום. אין איזה חברה מסחרית שמאמנת אותנו. זה מקבוצה! שמתי לב שאתם צועקים עליה, אה? כן. וזה לא שלום בן אדם מתורבת, זה פשוט הרגל הזה, חודש וחצי לדבר חזק. זה יכול להתגבר על הבעיות של הסאונד. כן. כן. מה העניינים? הם בהתחלה היום באים לפה 20-30 ילדים כל יום, והשכנים התלוננו. אז התחלנו להגיד לילדים פשוט לא לבוא. למרות שזה כיף וזה פאן, ועושים איתם תמונות, אבל זה אסור. ביוטיוב, היוצר תוכן, יוצרים תוכן לרוב לילדים. זה הקהל החזק שיש ביוטיוב. יש לנו קצת צמיחה של 2,000-2,500 עוקבים חדשים לכל יום. 9 מיליון צפיות בממוצע אינטראקטיבי חודשי, הכי גדול בישראל. אשקלון יחסית ריקה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להוציא פנים סושיאליים, כל מיני ניסויים חברתיים או מתיחות רחוב, וזה מאלץ אותנו לנסוע כל פעם לתל אביב וזה מבאס, אז אולי כבר עדיף לעבור לתל אביב וזהו. מפה הביתה? לא יוצא לי כל כך לבקר את ההורים, יצא לי במהלך החודש וחצי הזה אולי פעמיים להיות בבית. כי אתה רוצה להוציא את התוכן הזה בצורה הכי טובה, אז אתה יודע שאין זמן. תשמע, לשבת בבית שעה, שעה וחצי עכשיו אין, זה לא אפשרי. גם לשבת? כן, גם לשישי שבת. אז אנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולא חדש.